יש לי לקוח שלך. אסתי יום שני דרבי. דולד, מה קורה? אסתר, תקחי שיחה בבקשה. שלום. פיקור הלקוח הזה. הופה, ולרי! הופה, ולרי! תמסרי לדש מכל הצוות. הם אומרים שאני ואתה חברים. טוב, אני משאירה את זה פתוח. אמרתי להם כן, אמרתי להם שאני רוצה שלום. תיקחו את זה, נקטרי, קחי שיחה בבקשה. מה קורה? אני אדבר עם בעיה. איזה ענייני אתה? שאלתי מה קורה. שבוע הבא יש לי יום הולדת. וזה, כן. יש לי פעמיים, גם ביום שני וגם במוצאי שבת, אם זה תאריך עברי ותאריך מעוזי, אתה מבין? בגיל 19 זה למשל כאילו באותו יום, כל 19 שנים אז זה באותו יום. אם עברת את הגיל ה-38 אז כבר היה לך באותו יום. זה 19, 38, בהמשך. יאס! בכיף, בכיף. דליה אמר שיש לך להתפחים מהמולדת. איזה אחות. אני מריח פה מערכת יחסים חדשה. אין ולרי. מה? דני, למה זה? מה המספר פעם? הוא לא רצה. כן. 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 אסתי, נותן לך מספר בקו, אתה מספר פלאפון שלי. יש את הטלפון שלו. יש לו את הטלפון, אני היינו אצלה, לא? אין אפשרות. רגע, אני חורי. ביום שני. יאללה. הוא בשיחה. הלקוח טוען כי אינו מעוניין שהתוכנה הגיעה היום משום שהוא יחזור רק אחרי השעה 8. בשיחה מול הלקוח ביקש לדחות את ההתקנה ליום ראשון בין 4 ל-6 לפי בקשת הלקוח התוכנה ישוחרר. מה זה? אז איך מה? זה לקוח כפות. רגע, איך הוא הגיע גם אליך וגם לצ'רלי דנינו? איזה קטע, הגיע אליו גם טכנאי. גם צ'רלי דנינו וגם ולרי. הגיעו לאותו לקוח. איך זה יכול להיות? שי דחה? שי דחה ללקוחה התקנה ליום ראשון. לא. הוא לא התקנו, אז מה לקוח אמר? אולי הוא לא ביטל. כן, הוא דחה ליום ראשון. אני אדבר איתו? טוב. ולרי, מה המספר שלך? מובטח? אסתי, יש משהו, אסתי.
אסתי לא רוצה אותך, אני חייב לדבר איתו לפני זה, לקבל את האישור שלי. אסתי, ולרי, אני לא יכולה יותר. ולרי, אני מתרגשת. אסתי, תעשי לו את הפרצוף הזה, אסתי. ולרי, מה מצא? לא, באמת שאין לי אותה. באמת שאין לי. אבל מה יש לי לדבר עם הלקוח? אסתי הוא גם בפתח תקווה. טוב, תביא אותו. שלום, מדברת סתם אורן. כן. מה אתה צולם אותי? אני ביטלתי הכל. אני ביטלתי את הכל ואני לא מבין למה אמרו לי, שלחתם לי הודעה. פעם הבאה שלא תצא, 100 שקל לשק. לא דיברו איתי אף אחד. אני ביקשתי לבטל הכל. איך קוראים לך? סליחה, את חוצפנית, סליחה. אני ביקשתי לבטל הכל. טוב, אני מחכה. תקלל אותה. מה קרה? מה קרה, אסתר? הלקוח אומר לי, את חוצפנית! למה? מה קרה? צ'רלי דנינו היה מגיע ללקוח הזה, ועכשיו בא לי נמצא אצלו. רשמת ששחררת את הטכנאי, קבעת ללקוח התקנה ליום ראשון. הלקוח אומר, אני ביטלתי את הכל, ואת חוצפנית? מה? בוא, רשמת את הלקוח. אין, כבר טיפלת בלקוח, לא רוצה, אני לא מטפלת בזה. אני לא מטפלת בזה. וזה היום, אמרתי לו, אני הולכה באישה בבוקר, הוא אומר לי, לא, דיברו איתי. הלו, אני עדיין בשיחה, מה קרה? הוא עדיין צועק בכלל. שימתין, מה אכפת לי? מה זה שימתין? אלכס אומר לי חוצפנית. חבר'ה, יש שתי ממתינות. נופל. יאללה, אסתר, הוא לא הוא אומר שהוא ביטל את הכל, אני לא צריכה לבטל את הלקוח. אל תרמי אותי בזה. שי, נטלי, לקחת שיחה. שי, איך ולרי גם הגיע ללקוח עם צ'רלי היה אצלו בבוקר? אולי זה לא הלקוח, אולי זה אח שלו משהו. תשאלי, אתה הלקוח שעשית את ההזמנה, מה התעודת זהות שלך? לא רוצה, אני לא מדבר. אני יוצא מהטלפון, סיוון, אני הולך. כאילו עשיתי פוסט על אחרון. לא, הוא עצבני, בואי תביא את האוזניה. מה זה? ועידה? תקשיב, זה לא בסדר. למה? מה קשור? כי... רגע, הרבה זמן. יעלו קיבל שיחת טכנאי מצ'רלי דנינו, הלקוח דחה את ההתקנה ליום ראשון. עכשיו ולרי מתקשר אליי, הלקוח אומר לו, הוא אומר לי, אני בכלל ביטלתי את ההתקנה לגמרי, ואת חוצפנית. כן, ואת חוצפנית. את חוצפנית? וואלה, תחזרי ללקוח. לא, היא לא יודעת, אחי. תקשיב, אתה מקלל אותה, דולב. דולב, אתה מקלל אותה. תקשיבי טוב, היא חתיכת טמבלית, ככה. היא המטומטמת, שתבקש. הלו. מה זה? קלל אותה. צא לה. רוצה לבטל, כוס עמק. ככה. על הזין שלי כל אורנג'. הלו, סליחה, מה זה תענית שתיקה? כמה זמן שמתם אותי פה על הקו? מה זה השקט הזה אבל למה כל כך הרבה זמן בשקט? נראה לך הגיוני שאני אחכה כל כך הרבה זמן על הקו? את פשוט חוצפנית. תגידי לי, את לא בסדר בכלל, רק שתדעי לך. מה, את סתומה כאילו? תביא את המנהלת שלך עכשיו. תביא את המנהלת שלך. אני רוצה לשמוע לך מכתב, איך קוראים לך? איך קוראים לך? למה תעודת זהות? מה זה, את עכשיו חוקרת אותי? אני הלקוח, אבל למה שאני אתך תעודת זהות שלי? איפה ולרי? סיוון!
הוא אומר שהוא תקוע פה. למה תעודת זהות? סליחה? אני לא אתן לך תעודת זהות. 077. אני לא יכולה לתת לך שום שירות ושום מענה, כל אתה לא נותן לי תעודת זהות שלך. אני אומרת לך למה אני צריכה, אתה צריך לתת לי תעודת זהות, אתה לא רוצה לתת לי, אני לא עונה לך יותר. מה? תקשיבי, הוא בכוונה, זה לא, נו. אתה מוכן לענות לי? אתה יכול לתת לי תעודת זהות שלך? טוב, אז אני לא יכולה לתת לך שירות, אני מצטערת. אני לא יכולה לתת לך שירות. זה נשמע, לא יכולה לתת לך שירות. זה ולרי אמר לו משהו, אלק, את נשואה? הוא אומר לי. איך הוא אומר לי, את סתומה? מי אמר לך? הוא הלקוח! אני לא ממשיכה בזה, ושי, למה אתה מבטל אותו? למה? תן לי רגע את ולרי, תודה. הוא לא נשמע אמיתי אבל. נכון? את חוצפנית, מה, את סתומה? אני לא מבין. למה את צריכה לתת את הזהות שלי? בשביל לתת לך שירות, ואני לא יכולה לתת לך מענה בלי תעודת זהות. לא, אבל בשביל מה? מה השם שלך? את נשואה? יאללה, מה קורה? נטלי, יש שיחה. יאללה, אתה דיברת בלקוח עכשיו. אבל מי מטפל בו עכשיו? אתה מטפל בו. את מטפלת בו. אתה מטפל בו. תשאל את מה... אם היא לא תעודת מטפל זהות בו. כבר, משהו בשיחה אז לא. הוא לא רצה זהו, הוא להביא לי יביא תעודת. לך עכשיו. תגידי לו, אם עכשיו הוא לא מביא לך, תנסי. אין, את נותנת לו... תגידי לי, אם אתה רוצה שאני אעזור לך, תביא לי תעודת זהות. זאת מורה, אני רוצה אישור לחבר לקוח אחרי שהוא בוטל. תגידי לי, אם אתה רוצה שאני אעזור לך, תביא לי אוי, אני אביא לך תעודת זהות. צריכה את ולרי. שלוש, 3-2. פחות 3. 03 383 5232. בסדר? זהו? נרגעת? את רגועה? את רוצה לדעת גם כמה ילדים יש לי? מה זה החקירות האלה? שם אותי על השתיק. תגיד, למה שם אותי על השתק? הוא סימה שלך. אחי, צא עליה. גם ככה אני מחצה. צא עליה, תגיד, אני רוצה את השם שלך, להתכונן אלייך עכשיו, את שם אותי על השתק כל 5 דקות, זה לא עובד ככה. עכשיו אני רוצה את המנהל שלך תוך 5 שניות. אם לא, אני מבטל הכל. ואני בעד למוקד שלכם, אני יודע, אתם יושבים בסגולה, אני אבוא לשם, איך קוראים לך אמרת? אני אהפוך אותך. ככה, באמא שלך. צ'רלי דלינו, והוא תהיה מהתקנה ליום ראשון. הלקוח מתקשר, אני רוצה לבטל, מי מטפל בו? כי הוא היה בשיחה. לא מצא. מה, את יודעת כמה שיחות של טכנאים של אנשים לקחתי פה שהם היו פה? שי, נכון, אתה לא בשיחה? גם אני ביטלתי לקוח של נטלי. אז בוא רגע תדבר עם הלקוח. בוא תנסה לעזור לה. תגיד לו. בוא תנסה לעזור לה. אי אפשר. אבל לא רוצה, רק אתה תפיל את זה עליי, פה. שינסה לעזור לה. חכי, אני אעזור. הנה, נטלי תעזור. בוא. לא, אני לא מדברת. ריטה, נו. יאללה, בוא רגע. מה, היום סיימתי לך התקנה? נטלי. וליום ראשון תגיד לו ככה.